בית חכם, שימוש בסליפ טיימר. הסליפ טיימר מאפשר לנו להוסיף השעיה בין פעולות. אני למשל משתמש בזה כשאני מפעיל תרחיש לילה טוב. אני אוהב להדליק את האור למספר דקות ואחרי זה שכבה באופן אוטומטי. איך אנחנו עושים דברים כאלה? בואו נבנה דוגמה. אני אעמוד על שעונים, להוסיף device חדש שאינו דורש hardware interface. אנחנו נבחר בסליפ טיימר וניתן לו שם, למשל טיימר כיבוי מטבח. נלחץ כמה נקסטים, ומה אנחנו רואים כאן? סליפ טיים הוא זמן ההשהיה. בואו נקבע אותו כרגע ל5 שניות כדי שנראה איך זה עובד. running הופך אותו לפעיל או לא פעיל. כשאני אשנה את ה-running ל-yes, אז תראו שה-remaining time יורד לאט לאט, ולבסוף ה-running משתנה ל-no. אם אנחנו נסתכל רגע על ההיסטוריה של מצב ה-running, אנחנו נראה שאני שיניתי אותו ל-yes, ולאחר 5 שניות הוא הפך ל-no. אפשרות נוספת היא להשתמש במנגנון ה-repeat, שיפעיל את הטיימר מחדש כל פעם. בואו נעשה את זה. אם אני אשנה את ה-repeat ל-yes, ואני אשנה את ה-running ל-yes, מתבצעת ספירה אחורנית, ושוב ספירה אחורנית, וחוזר חלילה. אם נעצור את זה, בואו נראה מה קרה עכשיו במצב ה-running. אנחנו רואים שנוספו הרבה פעמים שורות של בדיקת מצב ה-running. ובזה בדיוק אנחנו משתמשים בתרחישים. בואו נפעיל את הטיימר דרך תרחיש. נבנה תרחיש שידליק את מנורת המטבח ל5 שניות. אנחנו מוסיפים פעולה שתשנה פרופרטי, להדליק את המנורה של המטבח. עכשיו אנחנו רוצים להפעיל את הטיימר. אז אנחנו נשנה את מצב ה-running שלו ל-yes. וזהו, התרחיש הזה בעצם מסתיים. אנחנו צריכים לבנות עכשיו תרחיש נוסף שיפעל כאשר ה-running של הטיימר השתנה ל-no. נוסיף את התרחיש הנוסף הזה בקבוצת האוטומטיק. זהו תרחיש אוטומטי, שתנאי ההפעלה שלו יהיה שמצב ה-running השתנה ל-no, ובמקרה הזה אנחנו רוצים לכבות את המנורה. זה הכל. נחזור על כל התהליך, איך זה יתבצע. הגדרנו טיימר, בנינו תרחיש שמדליק את המנורה ומפעיל את הטיימר,
ובנינו תרחיש נוסף, תרחיש אוטומטי, חשוב שהוא יהיה אוטומטי, when conditions are met, שבודק, ואם ה-state השתנה, אם ה-running state השתנה ל-no, אז לכבות את המנורה.